זה אחת ההחלטות הטובות שלקחתי. אני חושב שזה באמת הייתה חוויה חיובית דו-צדדית. לי זה היה ממש טוב לעבודה שאני עובד בה עכשיו. להיות חונך בקריה האקדמית אונו זה באמת לקבל המון כלים ולשפר את היכולת שלי להעביר מסרים. הרבה פעמים נוצרים גם הקשרים חברתיים מהדבר הזה, וזה באמת תחושה שעשית משהו טוב בעולם. אני עדיין בקשר איתו. הייתי אצלו בבית, הזמין אותי גם ההורים שלכם עשו על האש. אני בדיוק סיימתי קורס במקצוע מסוים, זה היה לי הכי מתבקש להעביר את זה הלאה. זה ממש ניסיון תעסוקתי בשבילנו. תחושה שאתה עוזר למישהו אחר. להיות חונך זאת חוויה. כדאי.